מה קורה חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון חדש שלי, אליה בונן, ובסרטון הזה אני הולך לספר את הסיפור חיים שלי. מי אני, מה אני, מאיפה צצתי, ומה המטרה שלי בעולם הזה. אז היום אני הולך לספר ממש על הכל מהכל מההתחלה, וזה יהיה מעניין, זה ממש סיפור, אז תישארו עד הסוף, יהיה לכם מעניין. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז היום אנחנו בתאריך של ינואר 2023, אז כל הסיפור הזה מותקן עד לעכשיו, ואם אתם צופים את זה בעתיד, אז כנראה שכבר יהיה התפתחויות בעתיד. אז שוב, אנחנו פה בינואר 2023. אם אני מסתכל לצד והעכבר הזה ביד, זה בגלל שכאן יש לי פה מצגת של החיים שלי שבניתי, ואני ככה לפעמים מסתכל כדי להיזכר, אבל הכל רגיל. יאללה, בואו נתחיל. טוב, המטרה של הסיפור זה שכמה שיותר אנשים ייקחו השראה מהסיפור חיים שלי, וגם כדי שתכירו אותי קצת יותר. טוב, אז אני אתחיל קודם כל ממי אני היום, ואז נגיע ממש להתחלה, ככה שיהיה לכם פרספקטיבה לאן הכל הולך להגיע. טוב, אז אני אליה בונן, השם שלי אליה בונן, אני בן 23, באוגוסט הקרוב אני אהיה בן 24, ואני גר באשקלון עם חברה שלי דניאל, גרים פה בדירה. אני עובד, זאת אומרת מתפרנס בתור מאמן כושר וכוכב רשת, ובהמשך אני אסביר מה זה אומר. אז קצת נתונים יבשים, אני מרוקאי שלם משני הצדדים, אני גובה 1.80 מטר בערך מכיתה י"ב ולא השתניתי מאז. אז גם בעתיד, למי שצופה את זה בעתיד, אני בגובה 1.80 מטר. וכיום אני שוקל 83, אבל זה מאוד משתנה בתקופת מסה או חיטוב שאני עושה. אז זה המצב של היום. אז יאללה, בואו נגיע להתחלה. הסיפור מתחיל בערך בגיל 15, שהייתי ילד רזה וחלש. כל החיים שלי בעצם הייתי רזה, אף פעם לא הייתי כזה שמן או יותר מדי רזה, הייתי פשוט רזון כזה. בתקופה של הבית ספר היו קצת מתבריינים עליי, אבל זה לא היה באופן חריג וסיפור כזה מעורר השראה ושובר לב. היו מתבריינים עליי כמו כל בן אדם, נראה לי בדרך ילד בבית ספר שקצת מתבריינים עליו. בגלל שהייתי חלש ורזה ולא הייתי יכול להחזיר, אז כן, זה היה קורה. וגם תמיד הייתי נתפס בעיניי ובעיני הסביבה שלי בתור בן אדם שהוא רזה וחלשלוש כזה ולא בטוח בעצמו כזה. זה בערך היה האימג' שלי אז בשנת 2015, שהייתי בן 15. אגב, אני נולדתי ב-1999 בערך בסוף, אז כל שנה שעוברת זה הגיל שלי. ב-2001 הייתי בן שנה, ב-2002 הייתי בן שנתיים, ככה עד 2015 אני בן 15. היום 2023 אני בן 23. ככה זה עובד אצלי. אז בקיצור, שהגעתי בערך לגיל 15, שכאן התחלנו את הסיפור, הייתי בערך בכיתה י' והתחילה לי קרס קטנטנה בבטן שמעולם לא הייתה שם. וזה כל כך הביא לי חוסר ביטחון, עד לרמה שלא הייתי מסוגל להוריד חולצה באיזה פעם אחת שהייתי בבריכה עם המשפחה שלי. פשוט לא הייתי מסוגל להוריד חולצה בגלל שהייתי מתבייש בעצמי, וזה הגיע למצב שלא נכנסתי לבריכה באותו יום. בערך מהתקופה הזאת, ובחיים לא הייתי ככה בצורה כזאת חסר ביטחון בגוף שלי, אז בערך מהתקופה הזאת שהקרס הזאת הפריע לי כל פעם שהסתכלתי במראה, אמרתי, יאללה, אני רוצה לעשות כל מה שאני יכול כדי להוריד את הקרס. אז התחלתי עם מה שכל בן אדם נורמלי אז, מה זה אז? כל בן אדם נורמלי שלא יודע כלום על כושר היה עושה, פשוט יצאתי לריצה בחוץ. חשבתי שריצה זה מה שהוריד לי את הקרס, ואגב, זה לא מה שמוריד קרס, מה שמוריד זה פשוט התנהלות תזונתית נכונה, אבל עוד על זה בהמשך. אז התחלתי ככה ריצה סביב השכונה שלי, ולאט לאט ככל שהתקדם הזמן פשוט הוספתי עוד ועוד תרגילים, הוספתי פתאום כפיפות בטן, ואז הוספתי שכיבות צמיחה. ואז ככה עוד ועוד ועוד תרגילים, עד שממש התחלתי להיכנס לכושר. התחלתי להיכנס לכל התחום הזה. עם הזמן כמובן שהפסקתי עם הריצות, בגלל שמה שבאמת העליב אותי זה הכוח ולפתח שרירים, ולא הריצות, שזה יותר סיבולת, ולשרוף קלוריות וזהו. אני זוכר שהייתי רואה הרבה סרטונים של שינוי גוף ביוטיוב של כל מיני אנשים מרחבי העולם, וזה היה מביא לי כל כך הרבה השראה, שאמרתי, בונה, אני גם מסוגל לעשות את זה. וגם לי יש סרטון שינוי גוף ביום מן הימים. והייתי כל כך בטוח בזה, והביטחון בזה, זה מה שכל כך הביא לי גם את המוטיבציה להאמין ולעשות ולטרוף את כל האימונים, כי אני ממש ידעתי שאני הולך לגדול ולשנות את הגוף שלי. כי אם הם יכולים, אז בטח שאני יכול. ואם אני יכול, אז בטח שגם אתם יכולים. ואפילו לא חשבתי על האפשרות ללכת לחדר כושר, אני לא יודע בדיוק למה, כאילו זה לא היה לי בראש באותה תקופה, אני חושב שזה בגלל העצמאות שלי. אני הייתי כל כך ילד עצמאי שרציתי להשיג הכל לבד, לא רציתי ששום דבר חיצוני יתערב לי. לא רציתי ללכת לחדר כושר כי אז הייתי תלוי בחדר כושר. אני רציתי הכל בעצמי לבד בעבודה קשה של דם ויזע. וזה לא בהכרח הדרך שמתאימה לכולם, כי לא כולם עצמאים בצורה כזאת קיצונית. אבל זה דרך שהתאימה לי, וזה דרך שנתנה לי אפילו עוד יותר מוטיבציה להתאמן ולהשיג תוצאות לבד,
וזה מה שקרה. עם הזמן שהתחלתי להתאמן, אז נחשפתי לעוד סרטונים ביוטיוב. כמובן, יוטיוב אז זה היה פלטפורמה מאוד חזקה כמו היום, אבל אז לא היה אינסטגרם כל כך, לא היה טיק טוק, אז יוטיוב זה היה המקור העיקרי לידע בכושר. או להשראה בכושר. אז מה שקרה, חיפשתי כל מיני מדריכים לכל מיני תרגילים, או שסתם ככה שוטטתי ביוטיוב מסרטוני כושר כאלה ואחרים. ואז הכרתי תחום בשם קליסטניקס, שאז היו קוראים לו סטריט וורקאוט, שזה אימון רחוב, היום יותר קוראים לו קליסטניקס, שזה אומר אימונים עם משקל הגוף, לא צריך חדר כושר ולא צריך שום ציוד מיוחד, רק צריך מתח ומקבילים שהיה לי בגינה מתחת לבית, ורצפה שהיה לי בבית והייתי יכול להתאמן, וגם קניתי מתח משקוף לבית. אז הייתי מסודר מהעניין הזה. ובסרטונים האלה ראיתי אנשים ששולטים בגוף שלהם בצורה מאוד טובה וחזקה, ועושים תרגילים מאוד חזקים, שהודהמתי שגוף אנושי יכול לעשות דבר כזה, ורציתי גם אני לבצע את התרגילים האלה. אז החלטתי שזה התחום שאני הולך להתאמן בו. מצאתי פארק קרוב לבית שלי, שאגב היום הוא נחרב, לצערי העירייה הוריד אותו, אני לא יודע למה. ושם התחלתי להתאמן. אחרי בית ספר הייתי ישר הולך לשם עם התיק, עם הכל, והייתי פשוט מכניס שם אימון של איזה שעה, שעה וחצי, ואז רק חוזר לבית. זה היה ממש תחנה בדרך מהבית ספר לבית שלי. אין דבר כזה שלא הייתי עובר שם. אז את הכל אני ניסיתי בעצמי ולמדתי מסרטונים ביוטיוב, אבל כמובן שזה הגיע עם מחיר מאוד גדול של כישלונות בדרך, פציעות בדרך, עיכובים, דברים לא נעימים, או סתם ככה, לא להתקדם בצורה טובה בגלל שאני לא יודע איך לעשות את התרגילים ואיך להתקדם בהם. ועד היום אני כבר צברתי כל כך הרבה ניסיון לי וגם למתאמנים שלי, שאני כבר יודע בדיוק מה לעשות ואיך להשתפר בתרגילים בצורה מאוד טובה. אבל כל הניסוי ותהייה הזאת, כל הכישלונות האלה בדרך, זה מה שבנה לי אופי של מנצח, שממש גרם לי להבין את החיים, שהחיים זה פשוט לנסות עד שמצליחים, וכל עוד אנחנו לא מפסיקים לנסות, אז אנחנו נצליח בוודאות. אם מפסיקים, שמה באמת לא מצליחים. אז אני כל כך התאהבתי בספורט שהייתי פשוט מתאמן בכל מקום. הייתי מתאמן בפארק, הייתי מתאמן בבית, הייתי מתאמן בבית ספר, הייתי מתאמן ברחוב אפילו, בדרך מהבית ספר לפארק, הייתי מתאמן ברחוב, הייתי יוצר באיזה מעקה, באיזה עמוד, והייתי פשוט קצת זורק שם ניסיונות של כל מיני תרגילים ומתאמן שם. הספורט הזה ממש נכנס אצלי בתור תשוקה. אני ראיתי את זה ממש כדרך חיים, ממש כמו לאכול ולשתות. לאחר שנה בערך שהתאמנתי, הגענו בערך לשנת 2016, שהייתי בן 16, הכרתי שיש עוד אנשים בישראל שאשכרה מתאמנים בתחום הזה. הגעתי לזה מהאינסטגרם או מהפייסבוק או מהיוטיוב, לא זוכר, ואשכרה שמתי לב שיש מפגשים, אנשים אשכרה נפגשים ומתאמנים בתחום הזה ביחד, עושים תרגילים, מרשימים אחד השני, לומדים אחד מהשני. ככה התחלתי ככה להתחבר לכל מיני אנשים, והגעתי למפגשים, אשכרה הלכתי למפגשים עם עוד אנשים שחולקים את אותה תשוקה כמוני. אז היה ממש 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 קצת אנשים, אני מדבר בצורה של עשרות בודדים מתוך איזה 6-7 מיליון שהיו בארץ שהתאמנו בתחום הזה. היום אני שמח שיש הרבה יותר, ואני שמח שאני אחראי להרבה אנשים שהתחילו להתאמן בתחום הזה. קיצור, נחזור לסיפור. אז באמת התחברתי לקהילה ומשם למדתי יותר והתפתחתי יותר, כי למדתי גם מאנשים אחרים שאשכרה יש להם כבר את התרגילים, ואני כמובן גם העברתי ידע שאני צברתי בעצמי מהכישלונות לאנשים אחרים, וככה המשכתי לפתח ולגדול ולהתחזק בתחום הזה. אז כמו שאמרתי, בנקודה הזאת כבר הייתי בין 16 וחצי כזה, וכבר היה לי הרבה יותר ביטחון עצמי, היה לי גוף שרירי והייתי הרבה יותר חזק ממה שהייתי פי כמה באימונים. וממש הגעתי לנקודה שאני הכי חזק בכיתה שלי, וגם כולם יודעים את זה. אז להגיע מהנקודה שאני בערך בשפל לנקודה שאני הכי חזק, זה השינוי מטורף, זה לקח לי בערך שנה, שנה וחצי, מבל של עבודה מאוד קשה ותשוקה מאוד גדולה לספורט. טוב, אז המשכתי להתאמן מגיל 16-16 וחצי, ולהתחזק ולעלות ברמות, עד נובמבר 2017, ששמה צהל לקח אותי לשורותיו בתור לוחם בגבעתי. שמה בערך כל האימונים סוג של נעצרו, בצבא פשוט זה קשה להתאמן, במיוחד בתור לוחם. היה לי תקופות שכן הייתי יכול להתאמן, היה לי תקופות שפחות. אז כמו שאמרתי, הייתי לוחם בגבעתי, ואז עם הזמן יצאתי לקורס מקים, וזה אומר שפיקדתי על חיילים. וזה אומר שהיה לי עוד יותר אחריות, אז היה לי פחות זמן להתאמן. ואז כל הצבא בעצם היה און ואוף של אימונים, זה היה נראה כזה גרף כזה שעולה ויורד. פעם מתאמן, פעם חזק, פעם חלש, פעם שרירי, פעם פחות שרירי וכל מיני כאלה. עד שהגעתי לתקופה של קצת לפני השחרור, שזה היה ב-2020, זה היה שנת קורונה, שנה שכולם היו סגורים בבתים. והרבה אנשים היו ברשתות החברתיות. ושם בדיוק התחיל זינוק מאוד גבוה של אינסטגרם. מלא אנשים פתאום התחילו לעלות בעוקבים באינסטגרם, ואמרתי שבונה, אני גם יכול, וזה אחלה פלטפורמה לפרסם את התחום איתה, כי עד עכשיו, כמו שאמרתי וכמו שהבנתם, התחום בכלל לא היה גדול בארץ. אז אמרתי שאני רוצה לקחת את המושכות לידיים, והבנתי שיש לי את האפשרות, יש לי את מה שצריך בשביל לפרסם את זה, יש לי ניסיון של שנים, השגתי תוצאות טובות, יש לי את מה שצריך. אז החלטתי ללכת על זה עד הסוף,
התחלתי לייצר תוכן, להעלות אותו, לערוך אותו, ללמוד מזה. התחלתי לפרסם את עצמי, שילמתי לעמודים, השקעתי מהכסף שלי בשביל להתפרסם. ואז ממש ביום של השחרור בערך הגעתי למצב שיש לי 10,000 עוקבים באינסטגרם, אחרי תקופה של ממש כמה חודשים שהשקעתי בזה בצורה טובה. אני זוכר שממש התמדתי בזה בצורה מאוד אובססיבית. היה נקודה שהייתי בין 12 ל-13 שעות באינסטגרם ביום אחד. זה היה התקופה ככה לפני השחרור שלי, היה לי הרבה זמן פנוי, ככה זה בדרך כלל לפני השחרור. ופשוט השקעתי את כל החיים שלי באינסטגרם. איך שקמתי בבוקר, הייתי מיליון שעות באינסטגרם, וגם עד שאני הולך לישון עד הדקה האחרונה שהלכתי לישון הייתי באינסטגרם, וככה חקרתי מאוד טוב את הפלטפורמה הזאת, ולמדתי איך לגדול בה, ושם השגתי קהל. ואז, כמו שאמרתי, ביום השחרור, שזה היה בערך אמצע סוף שנת 2020, ביום שגזרתי את החוגר, אמרתי, טוב, אני רוצה להפוך את זה למשהו רציני, אני רוצה אשכרה להשפיע על אנשים, גם להרוויח כסף על הדרך כדי שאני אוכל להתאמן. אז ביום שגזרתי את החוגר, הלכתי לרואה חשבון ופתחתי את העסק שלי באופן רשמי. עדיין לא ידעתי מה אני כל כך יעשה. ידעתי שזה יהיה קשור ללאמן אנשים, בלהפיץ את התחום הזה דרך האינסטגרם. זה בערך מה שידעתי שאני אעשה, אבל פשוט קפצתי למים, בלי שום ידע, בלי שום דבר. פשוט הלכתי לרואה חשבון, אמרתי לו, אני רוצה לפתוח עסק, וזה מה שעשיתי. אז בגלל שלא היה לי כל כך ידע במה אני הולך לעשות, אבל כן היה לי כיוון, בינתיים הלכתי לעבוד בעבודה של אבטחה, במפעל אינטל בקריית גת, עבדתי באבטחה, משמרות מאוד קשות שאוכלות לי את כל השבוע ולא היה לי כל כך זמן, אבל כן הצלחתי כמובן לשלב את האימונים וצלחתי לשלב אינסטגרם, אבל זה מאוד לקח ממני אנרגיה. אז החלטתי שאני בין לבין באמצע יתחיל פשוט לפרסם את עצמי ואת השירותים שלי. החלטתי ללכת על נישה של אימון אונליין, זאת אומרת לאמן אנשים דרך האונליין, כי לא הייתי יכול להיפגש עם כולם בגלל שכולם מפוזרים בארץ, כל העוקבים שלי היו גרים בכל רחבי הארץ, ולא הייתי יכול לבוא אליהם והם לא יכולים לבוא אליי, גם כי היה קורונה וגם כי המקומות היו רחוקים. אז אמרתי שאימונים דרך האונליין זה פתרון מאוד טוב, וככה אני אוכל להגיע ליותר אנשים ולאמן אותם בצורה שאני רוצה. אז בחודש הראשון שהתחלתי באמת לפרסם את עצמי בתור מאמן באונליין, השגתי רק שני לקוחות שככה נתנו לי את האמון בהם, ואז כבר התחלתי להרוויח קצת כסף, וזה הביא לי אפילו עוד יותר מוטיבציה, כי זה ממש ראיתי שזה נתן לי את האפשרות אשכרה לעבוד בתחום שאני אוהב ולהצליח להגדיל אותו ולהרוויח מזה כסף, וככה אני אוכל לחיות גם, אז מה יותר טוב מזה? אז כמו שאמרתי, בחודש הראשון היה לי שני לקוחות, חודש לאחר מכן 10 לקוחות, ואז חודש לאחר מכן 20 לקוחות כבר. שם הגעתי לנקודה, קוסמק עם השירים של מיכו, יאללה, אני לא יכול איזה, זה מפריע לאייפון גם. אז אחרי שהגעתי כבר ל-20 לקוחות, החלטתי שאני הולך להתפטר מהעבודה של האבטחה, למרות שהתחייבתי שם לשנה, אז כן, הם כנסו אותי קצת, לקחו לי קצת כסף, אבל זה היה שווה את זה, כי החלטתי ממש להתאבד על החלום שלי, וללכת לעשות את מה שאני אוהב. אז אחרי שהתפטרתי מהעבודה של האבטחה, התפנה לי זמן ואנרגיה לעבוד פול טיים באינסטגרם, פול טיים בלאמן אנשים דרך האינטרנט, וזה בדיוק מה שעשיתי, וזה מה שגרם לי לגדול בצורה מאוד טובה, ועל הדרך גם מאוד נהניתי, והצלחתי להגדיל את התחום. אז בערך בתקופה הזאת הגענו כבר לשנת 2021, השנה שאחרי הקורונה, שם כבר הכרתי מישהו בשם אנדרי. אנדרי הוא גם מתאמן קליסטניקס שגר באשקלון במקרה, וגם הוא יש לו תשוקה דומה לספורט כמוני, והוא החליט גם בערך כמוני להקים עסק שבנוי על התחום הזה. הוא הקים עסק בשם TRT, שזה המותג הראשון שבנו כאן לקליסטניקס בארץ, שזה אומר שמביאים ציוד ספציפי לתחום הזה בארץ למחירה. כי עד עכשיו החנויות שהיו לנו זה חנויות ספורט כלליות, שהיינו קונים מהם ציוד כללי ומנסים לתאם אותו לספורט שלנו. אז מה שאנדרי עשה זה פשוט לבנות מותג ספציפי לתחום, עם ציוד שמתאים ספציפית לתחום. אני התחברתי לזה מאוד והתחלנו להתאמן ביחד, ליצור תוכן ביחד. נכנסתי איתו לתוך העסק של הציוד מוצרים, ואז ככה הגדלנו בשנת 2021, שזאת הייתה שנה מאוד חזקה שלנו, שהתחלנו להגדיל את התחום, עשינו מפגשים בעצמנו, ספינסרנו אירועים, מכרנו ציוד, הבאנו ציוד חדש, בשביל כמה שיותר לפרסם את התחום הזה בארץ, וגדלנו ברשתות, וממש הגשמנו את עצמנו והגדלנו את התשוקה של לפרסם את התחום הזה כמה שיותר בארץ ישראל. אני יודע שחתרתי את הסרטון ברגע מעניין, אבל חכו כמה שניות ונחזור. לפני כמה שנים לקחתי על עצמי משימה להפיץ את התחום הזה, קליסטניקס, לכמה שיותר אנשים בישראל, ולשנות את הגישה של איך אנשים חושבים על כושר. בכל מקרה, אני מציע לכם לבוא ללמוד להתאמן בתחום הזה, קליסטניקס, בצורה הכי מקצועית ובטוחה שאפשר, מהאונליין, מכל מקום ובכל זמן. תוך כדי התהליך אתם תפתחו גוף, תשיגו שליטה מלאה על הגוף שלכם ותצליחו תרגילים מתקדמים כמו פלנץ', פרונט לבר, עליות כוח, מתח יד אחת, דגל אנושי ועוד. לכל הפרטים מוזמנים להיכנס לאתר שלי כאן על המסך eliabonen.com, לקרוא שם מה אני מציע, להשאיר פרטים בתחתית האתר ונוכל להתחיל בתהליך. ושנייה לפני שאנחנו חוזרים לסרטון, תעצרו רגע את הסרטון, תירשמו לערוץ, זה עוזר לי להוציא לכם סרטונים הרבה יותר טובים, אז תעשו את זה ממש עכשיו. יאללה, בחזרה לסרטון. בקיצור, הגענו לקראת סוף שנת 2021, ושם קרה לי המשבר הכי גדול שקרה לי באימונים,
אי פעם. אני קראתי את הגיד שלי של היד הקדמית, שגיד זה ממש מה שמחבר בין השריר לעצם, וזה מה שמושך את זה. אז ממש כאן אפשר לראות צלקת, אני לא יודע אם אתם רואים. ומה שזה אומר, אני פשוט ביצעתי תרגיל מאוד מתקדם, קראתי את הגיד, ומה שזה אמר, הלכתי ישר לבית חולים, אמרו לי שקראתי את הגיד ואני צריך לעבור ניתוח, ואז להשתקם לכמה חודשים, וזה אומר שאני צריך לעצור את כל החיים שלי ואת כל האימונים ואת כל התוכן והכל ממש לעצור עד שאני אוכל לחזור להתאמן, והיה מאוד אי ודאות גדול, כי לא ידעתי מה זה אומר מבחינתי, כי לא ידעתי מה הסיכויים להבריא מגיד קרוע, אני לא ידעתי אם אני אוכל לחזור להתאמן את התרגילים שאני אוהב, כי הגיד היה קרוע ואז אולי יהיה לי חששות שהיא קרה עוד פעם וכל מיני דברים כאלה. אז היה אי ודאות מאוד גדולה, והיה לי תקופה קשה של כמה חודשים. בסוף החלטתי כמובן לעשות את הניתוח, לחבר את הגיד חזרה לעצם, ולהשתקם. אז כל תחילת שנת 2022 הייתה עסוקה בלהשתקם מהפציעה שלי, אבל תוך כדי הפציעה אני ממש לקחתי לעצמי הפסקה, גם מנטלית וגם פיזית וגם רוחנית והכל, והבנתי מי אני ומה אני רוצה באמת מהחיים האלה, ומה הגעתי לעשות בעולם הזה. אז זה מה שגרם לי להבין מתוך הפציעה הזאת, ובנוסף, הכרתי את חברה שלי היום, דניאל, שגם היא נפצעה באותה תקופה, וככה הכרנו, היא פשוט שלחה לי הודעה לגבי איזה צילום MRI שעשיתי, ואז ככה התחלנו להכיר ולדבר, והיא חברה שלי עד היום ותהיה חברה שלי כל החיים, אז זה עוד משהו טוב שיצא לי מהפציעה הזאת. ואז כמו שאמרתי, בגלל שהיה לי כל כך הרבה מנוחה מהפציעה, אז זה באמת נתן לי כוחות חדשים ומחוזקים, והייתי יותר מוגדר מי אני ומה אני רוצה מהחיים האלה, בגלל שהיה לי כל כך הרבה זמן לחשוב מי אני ומה אני, ואז הגעתי עם שנת 2022, הבאנו את הסטודיו הזה וציירנו פה על הקירות, בשביל לייצר תוכן ובשביל להתאמן בעצמנו, ובסופו של דבר בשביל להפיץ את התחום הזה קליסטניקס לכמה שיותר אנשים בישראל. וגם התקופה הזאת הכרתי את כפיר הצלם והעורך שלי, שבעזרתו אני מוציא סרטונים ליוטיוב, ובגלל זה אתם צופים כרגע בסרטון הזה. אז באמת משנת 2022 התחלתי יותר להיכנס לזה באופן רציני, גם העסקים מבחינת האימון אונליין וגם TRT התחלנו להגדיל אותם יותר, התחלתי כמו שאמרתי ליצור תוכן ביוטיוב וגם בטיקטוק בצורה יותר גדולה, וגם באינסטגרם, ועכשיו כבר יש לי יותר מ-100,000 עוקבים בכל הרשתות החברתיות השונות ביחד. ועכשיו הגענו להווה, לינואר 2023, שנה חדשה, תקופה חדשה שאני פותח בחיים שלי, ובדיוק לאחרונה עברתי לגור מההורים שלי, שגרתי איתם כל החיים לבד בדירה עם חברה שלי דניאל, וזה המצב שלי כרגע בחיים. אז עד עכשיו, כל מה שסיפרתי הביא אותי לנקודה של ההווה, ואני מתכנן כמובן, הכל אם תשימו לב מבוסס על להגדיל את תחום הקליסטניקס בישראל, וזה מה שרשום לי בביו של כל אחד מהרשתות שלי. ממש, אני כאן כדי לשנות את הגישה של האימונים בישראל, ממש להביא גישה חדשה, להביא תחום חדש, שאנשים יותר ייכנסו עם רעב לאימונים, ולא סתם ככה כמשהו צדדי, אלא ממש כלייפסטייל, ויבואו גם בגישה הנכונה של לפתח את הגוף שלהם ולהתחזק ולשלוט עליו, ולא רק לפתח שרירים וזהו. אז זה מה שאני מאמין בו, וזה מה שאני רוצה להפיץ למדינת ישראל. אז תודה רבה למי שהקשיב עד הסוף, ולמי שהגיע לרגע הזה של הסרטון. מעריך אותך שנשארת, או אותך שנשארת עד הסוף. תודה רבה. ואם התחברתם לסיפור שלי ואהבתם, אז אתם מוזמנים לעקוב ולתמוך בכל שאר הרשתות. מוזמנים לראות מה יש לי להציע בתוכנית אימון אונליין שלי, שעברה שנים של השתדרגויות. אפשר להיכנס לאתר שלי בתור סרטון, ומוזמנים גם להיכנס ל-TRT, החנות הרשמית של ציוד אימונים לקליסטניקס, שזה גם יש את הקישור בתיאור, וגם זה השתדרג עם הזמן, ושיפרנו את המוצרים כל הזמן. מי שלא הכיר מה זה קליסטניקס עד עכשיו, אני שמח שצלחתי להעביר לכם מה זה. מי שהכיר, אז כל הכבוד שנשארתם להקשיב לי, סימן שעניין אתכם הסיפור שלי, ועכשיו אתם מכירים אותי יותר טוב. אז זהו, סיימנו פה להיום. תודה רבה שצפיתם בסרטון. תרשמו עכשיו לערוץ, לעזור לי להוציא לכם הסרטונים. תרשמו לי בתגובות איזה עוד סרטונים להוציא לכם בסרטונים הבאים, ויאללה, ביי. נתראה בסרטון הבא. אני מאוד גמור. יאללה, חבר'ה, צאו להתאמן. נתראה, ביי.